שומעים אותי טוב? כן. אחלה. טוב, אז ערב טוב לכולם. אני מאוד מאוד מתרגש לעמוד פה ולדבר איתכם. קודם כל, אמרתי את זה גם לשחקנים מקודם, וכל מוצ"ש שנפגשים, תמיד אני פותח ואיזה כיף לראות את כולם אחרי עוד שבוע. אז עכשיו עוד הרבה יותר, גם כי עבר מלא זמן וככה נפגשים, ובטח עם הטקס המאוד מאוד מרגש הזה ומה שעברנו כעם, כמדינה, כמשפחה, כקבוצה. אז באמת מאוד מאוד מרגש וכיף לראות את כולם. בסיום ה-30 של שאולי, אז צביקה בא אליי ושאל, נו, מה עם הקבוצה? מתחילים לשחק? אז אמרתי, כשיגיע הזמן אנחנו נגיע, באמת עכשיו זה הגיע, אבל כבר אז אמרתי לו שאנחנו בעצם משנים פאזה. אנחנו כבר לא רק קבוצה שבאים לשחק, אנחנו עוברים למוד של הנצחה. ובאמת משם יצאנו לאיזשהו מחשבות של איך להנציח ומה, אז פה אני רוצה באמת להודות לכפיר. איפה כפיר? כפיר שמנהל את הליגה שלנו ביד רמה ועושה עבודת קודש באמת ככה כל הזמן, נותן מהזמן שלו בשביל הליגה הזו. אז הוא נרתם מיד והסכים שבאמת הגביע השנה יקרא גביע במקום IFLI קאפ, אז הוא יקרא IFLI שאולי קאפ. היה לנו ברור שזה יהיה הקרקע שלנו כקבוצה להנציח את שאולי, אז רציתי קצת להסביר את הטייק שלנו על ההנצחה. אז אחד, קודם כל מקדימה אתם רואים את המוטו שמלווה את המשפחה מאז השיבה של במותו ציווה לנו לעשות חיים, וזה מתחבר גם למה שדניאל דיבר מקודם. כלומר, מה שאנחנו עושים פה זה לעשות חיים. ברגע שעולים לכר הדשא, איך הוא אמר, אין רגע שלא חושבים על ניצחון, אלא אם כן זה רק על שאולי. באנו פה לעשות חיים, כולנו פה בשביל לשמוח, ליהנות ביחד, לחגוג. אז זה ככה החיבור של המוטו הזה. הנקודה השנייה זה השאולי מאחורה, שיש באמת לכל אחד על הגב שאולי. זה בעצם הדרך שלנו להגיד ששאולי איתנו בכל מקום על המגרש, עם הקבוצה, בכל רגע. זה מבחינתנו, זה החולצה שתרוץ איתנו קדימה. אנשים שאלו אותי, מה, זה חד פעמי להיום, זה רק לגביע? לא, זה החולצה שלנו, זה לא נגמר. שאולי איתנו, אנחנו, אמרתי אז לצביקה, אנחנו קבוצה בהנצחה, אנחנו קבוצה שכולה. אז זה מהבחינה הזו, והנקודה השנייה של השאולי על הגב, שזה גם בסוף המטרה של ההנצחה, זה לספר ולעודד את הסיפור. אז בעצם כשקבוצות יריבות יגיעו, יראו משהו פה שונה, כולם עם אותו שם, ישאלו, זה דרך בשבילנו לספר. אז אני אשמח מאוד, אור, קודם כל להגיד תודה רבה לאור שהוביל את כל הפרויקט הזה של החולצה. באמת השקיע המון זמן מול הספקים ובליטושים האחרונים, וזה עדיין לא מספיק טוב, ועוד ועוד, אז באמת תודה רבה. אני אשמח שתביא חולצה אחת. צביקה, אם תוכל לבוא, נשמח להביא לך חולצה. אתה כבר שמת, אבל נביא לך מספר 95. 95 זה היה המספר של שאולי בחולצות המקוריות בעונה הראשונה. אז נשמח להעניק לך את החולצה ושיהיה לכם למזכרת. כפיר, בוא תגיד כמה מילים. תודה. קודם כל, תודה רבה לכל מי שהגיע, סגל מאוד גדול של רעננה, משפחה, אוהדים, חברים. וכמובן, תודה לאורן שיזם וחשב על זה, וכיבד את ה-FLI ברעיון ובאירוע הזה, זה לא מובן מאליו. אני אגיד כמה משפטים על שאולי. לא זוכר אותו כל כך כשחקן, אומרים עליו שהוא רץ כמו אריה במגרש ונלחם ונתן הכל. אבל אני אגיד לכם מה אני כן זוכר ממנו. היה משחק של רעננה נגד אתלטיקו ניב בקדימה. אתלטיקו ניב זו אחת הקבוצות. ואתלטיקו ניב ניצחה את רעננה בקדימה. זה היה במשחק לדעתי גביע. אגב, אני לא סגור על זה, אבל אני זוכר. וזה לא דבר מובן מאליו, אבל שאולי, איך שהסתיים המשחק, הראשון שרץ לספסל של אתלטיקו ניב, והראשון של לחץ ידיים, למרות ההפסד, ניגש בג'נטלמניות כמו כשם הקבוצה. וזה לא מובן מאליו, גם לא בליגה הזו שדוגלת על האדם לפני השחקן, כולם יודעים את זה, כל מי שמכיר. אורן וקבוצות אחרות יודעות שאנחנו פחות מתעסקים איך השחקן כשחקן, אלא איך הוא מתנהל ואיך הוא מתנהג ואיך האופי שלו, וגם מנסים אפילו לשפר את מי שהאופי שלו לא כל כך שם. ואני חושב ששאולי, באקט הזה שאני זוכר,
זה דוגמה, גם לרעננה ובטח ובטח עליו, אני בטוח וסמוך שזה היה הבן אדם. שלמרות ההפסד, לפעמים קצת עצבני ולא הולך, הראשון שניגש, לחץ יד, לחץ גם לי, לחץ לשאר השחקנים. זאת אומרת, שם רגע את הכל בצד ואת ההפסד, והלך לדבר שבאמת חשוב. וזה הזיכרון הקטן שיש לי ממנו. לא, גם סיפרתי את זה לאורן, היה חשוב לי באמת לשמור את זה לפורום הזה. ולכבוד הוא לי בחור כמו שאולי שיחק איתנו בליגה, בקבוצות, כיריב או כשותף למגרש, ושהוא היה חלק מה-FLI, ואלה האנשים שאנחנו רוצים. ואני באמת מתרגש, והכבוד, אתה יודע, אורן הודע לי, אבל הכבוד הוא לי שאתם פה, וששאולי דרך פה, והמון המון תודה. אני מודה לכם ולשאולי ולכל הנוכחים פה. בשביל זה אנחנו קיימים, בשביל הדברים האלו הליגה הזו קיימת, לא בשביל שום דבר אחר, והמון תודה. תודה רבה. זה גביע, רפליקה של הגביע שקרוי, זה הגביע העשירי השנה, קרוי על שמו של שאולי, ה-FLI שאולי קאפ. מוענק לצביקה כמובן ולמשפחה. הלוואי גם תקבלו את השני, ואני אומר את זה בנוכחות של כולם. תודה רבה. תודה רבה, כפיר. צביקה, אם תוכל להגיד כמה מילים. כן, אז שלום, ערב טוב. קודם כל, כפיר לקח לי את המילים מהפה. אני דבר ראשון שעשיתי זה לחצתי את היד של הקבוצה שאני לא מכיר, כי ככה שאולי היה נוהג. מגיל 6 אני על המגרשים עם שאולי. על מגרשי אספלט מכיתה א', והייתה בעיה לשאולי, כי היה לו את גבי קניקובסקי במגרש ביחד איתו, וכשגבי נמצא, אז שאולי, מי יודע מי זה שאולי בכלל? אבל הוא היה שחקן טוב. וגם בעירייה, מאחר ושאולי היה צריך לקבל איזה גביע, וראו שהוא זה שלוחץ את היד של השופט בסוף המשחק, ואת הקבוצה היריבה, ונותן כבוד לשחקנים, אז המציאו לו את הידוע, זה ידוע, הבדיחה, ששאולי קיבל גביע כדורגלן הוגן. מה אתה בוחר עכשיו? איפה גבי? בדרך. אז מה שאני רוצה להגיד לכם, ששאולי אמר, אני לא יותר טוב מאף אחד, אבל אף אחד לא יותר טוב ממני. שמעתם? אני לא יותר טוב מאף אחד, אבל אף אחד לא יותר טוב ממני. אז תעלו על המגרש שתי הקבוצות ותשחקו הכי טוב שאתם יכולים. וכשכל אחד מכם יהיה זכאי לכדורגלן הוגן. לגביע של הכדורגלן הוגן, אני מאחל לכולם שתהיו זכאים. אז תודה רבה לכולם, מכאן אנחנו, כל הקבוצות יכולים לחזור לספסלים, להתמקם, עוד רגע נתחיל את המשחק, יאללה, שיהיה לנו אחלה ערב.